אנחנו נמצאים על ה-Hidden Mount, הר געש, זהו אלוה, וההר חולש על כל אזור אוקלנד. אנחנו במוזיאון הימי באוקלנד. ביקור במערה, אני רוצה איזה טיול קטן ביער. אנחנו נמצאים בקווירי פארק, אתר תרמי. כנפייה מאורית. כן, בכל מקום שזזים פה יש מעיינות תרמיים. לק רטורוע. נמצאים בכפר הקבור, כפר שכבר בפרצות געשית. בכל מקום שהולכים פה מבעבים, מים רותחים. בוקר טוב, יום שלישי. צלילים, ספר. מיכל אומר שיש צבע מוזר למים. אבל זה מהחומרים האלה שנפלטים מהרי הגעש.
ובנוף אנחנו רואים בהמשך את המעיינות המינרליים. האדמה רותחת פה. שומעים את הרתיחה של המים. נמצאים על שפת הלוח. של הטאברה. אנחנו יורדים לתוך המכתש. מה אני אגיד? היה שווה הירידה לפה. הקוס עדיין. אנחנו עדיין בירידה לדור של ההרגש. ברכה של מים חמים. מיכאל נמצא על הגשר בין שמיים לארץ, כולו אפוף את העננים האלה של ה... אנחנו נמצאים בקביעתה פה. לא ימבט את השדים. בלי הודעה מוקדמת. פחות. סוף העולם. לא, תתפרצות אמיתית, לא. אוקיי.
המערה נפטרת. הבריכות המשוגעות. כמו צפרדעים שקופצות. מפלי הוקה. אנחנו נמצאים בטאפו. גם טאפו. אנחנו יוצאים לטראק קטן לטראנאקי פולס. זה הרגש אחד. זהו, הגענו. ההליכה של שעתיים וחצי. טוב, זוהי וליקטון במבט מהגנים הבוטניים. אלה בענייני הפרלמנט בוולינגטון. נכנסים עם המכונית למעבורת כדי לעבור לאי הדרומי.
בוושינגטון. זהו, המעבורת מוזמנת למעגן. יש כאן נקודה תשתית יפה במפרצים של פיקטון. זה היה המעבורת שאיתה הגענו. יאללה, תעבוד. ירד קצת לחוף. אנחנו נמצאים בפארק טסמן, ואנחנו עוד מעט יוצאים לשייט לאחד המפרצים, למפרץ ברק. טוב, כרגע אנחנו בסירה בדרך לים. אנחנו עולים למים. טוב, אנחנו עושים כרגע להליכה של 4-5 שעות. בשביל בברק ביי. מיכאל הולך על הגשר של פול ריבר. נו, יש הרבה את העלייה. טוב, אנחנו נמצאים בתמן שפל. בבוקר נכנסנו לכאן, מכאן מסירות למים, והמים הגיעו עד החומה. טוב, אנחנו נמצאים בלק רוטטי. זהו הר רוברט, אחר כך נעלה עליו, ועכשיו אנחנו אוכלים ארוחת בוקר. זהו אגם רוטטי מהר רוברט. המרטיט ביופיו. לקרת רואה. אנחנו עוברים כרגע את קניון ג'ורג'. Yeah.
אנחנו בשמורת בולר גורג' נסע ביער לחפש את מיכאל. אלא יודע, אני בטח איבדתי אותו. איבדתי אותו. אלה הכלים הישנים של מחפשי הזהב. מיכאל הולך בביטחה לגשר. פה מושבה של כלבי ים. הנה, אחד אנחנו רואים פה. באותו צבע של הסלעים. לא, משהו קופץ, יו. בואו נחפש את האמא שלו. וואלה, הנה הגיע, כן, זה לא היום כזאת נראה. הנה מצא אותה. זה יופי. אנחנו נמצאים במוזיאון. איזה נוף מדהים. מסודרים כמו פנקקים, עושה רק קפה. זה מקום מדהים. אנחנו נמצאים בעולם המים. הנה הסלופחים. איזה יופי. גליישר פרנץ יוזף. זה הכחול. טוב, אנחנו נמצאים בלק מדיסון, יורד גשם, הרבה ממה שאנחנו אומרים לראות לא רואים. טוב, זה הכחול פוקס, יורד גשם כל הבוקר, אני אתן לכם מטריה.
אנחנו נמצאים בנקודה שנקראת מצפה האבירים. אנחנו נמצאים בקווינסטון זאת תצפית על העיר, עלינו ברחבד יורד גשם כרגיל זה הג'ט הירד קוראים משוחזרת זהו גשר הפנצ'י